דווקא, ורק בזה תלוי כל עיקר עסק התורה, הרי אין דבקות יותר נפלא, מאמירת תהילים כראוי כל היום. אז מזה מוכיח אברהם מוולוז'ין שהעניין תורה לשמה זה לא דבקות, וגם מי יודע אם הסכים הקדוש ברוך הוא על ידו בזה? זה העבורת של רב חיים חזק מאוד, לא צריך לשבר. דוד המלך ביקש שכל העוסק בנגעים ועלות יחשב לו, עוסק בתהילים יחשב לו כאילו יחשב בנגעים ועלות. אומר רב חיים וולוז'ין, דוד המלך ביקש, אבל מי אומר שקדוש ברוך הוא הסכים? אולי לא. זאת אומרת שיש פער גדול בין תהילים לבין לבין הלימוד, כאילו מצינו מדבריהם התשובה ישיבה וברה על שאלתו. כמו שמצינו, בברטרה, י"ז עמוד א', ואידך האורך ועוד הקבאי. על מה כתוב בי"ז זה סוף... בעיירה. סוף פרק, מה? יש פה... ויש אומרים, אף דוד הכתיב אף צריש כאן לבטח, ואידך האורך ועוד הקבאי, כן, שלא, זה לא ראייה שלא שלט בן יצר הרע, אלא רחמי. אבל זה בי"ז עמוד א', יואב בטרה. סוף פרק ראשון. זה לפני סוף פרק, כן. וגם כי היה עדיין עניין דבקות במסכת אחת או פרק או משנה אחת שיעסק בה כל ימיו בדבקות, ולא כן מצינו לר הזהב שאמרו לו ברכם הזכאי שלא ילך מקרא משנה לחוד ואגדות, והיינו כי מהעלותו על ליבו תמיד, כי עדן לא יצא ידי חובת עסק התורה לשמוע במה שלמד עד עתה, לזאת היה שוקד כל ימיו להוסיף ולקח תמיד מיום ליום משעה לשעה. למה צריך לגמור ש"ס כל שנה? צריך אפשר ללמוד משניות, משנה אחת או שלוש משניות, פרק אחד משניות, ובזה לגמור, כל הזמן לחזור. איך קראו לו? יעקב הקוינס. ינקלה הקוינס. ינקלה הקוינס, הוא למד דף אחד, וזהו. כן. אין לי מושג אם זה סיפור אמיתי או שזה לא סיפור אמיתי, לא נראה, אבל השיר הזה, אתם מכירים את השיר ש... כן, אבל זה כאילו ביקש מישהו, דיבר עם מישהו שהלך לעשות את הסיום, הוא מתאר את זה כמאורע שהיה. טוב, כן. אז הוסיף לקח, אז צריך ללמוד הרבה, כלומר צריך לדעת כל התורה. ובמשלי רבתי אמר רבי יוחנן, בואו ראה כמה קשה יום הדין, שעדי הקדוש ברוך הוא לדון את כל העולם כולו, בא וכו'. בא מי שיש בידו מקרא ואין בידו משנה, הקדוש ברוך הוא הופך את פניו אלינו. וצרי גיהנם מתגמרים בו, למה למדת רק מקרא ולא משנה, והם נוטלים אותו, משליחים אותו לגיהנם. בא מי שיש לו שני סדרים או שלושה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בני, כל ההלכות למה לא שנית אותם? בא מי שיש לו אחות, אמר לו, בני, תורת כהנים למה לא שנית? ובא מי שיש לו תורת כהנים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, בני, חמישה בני תורה למה לא שנית? שיש מקריאת שמע, תפילין וזוזה. בא מי שיש לו חמישה בני תורה, אומר לו, הקדוש ברוך הוא, למה לא למדת אגדה? שיהיה בידו אגדה, הוא אומר לו, תלמוד למה לא למדת, בא מי שיהיה בידו תלמוד, בני, הואיל בני, הואיל בני, צריך בתלמוד, צפית במרכבה, כיסא כבודי אורך ועומד, חשמל איך ועומד, וכמה פנים הוא מתהפך, חיים שם בעורר. זאת אומרת שהמצווה היא ללמוד את כל התורה, זה לא דבקות. מסתברא נמי אחי, שהרי כמה הלכות ברובות יש בשעה שבעת שהמדע עושה בהם, הוא צריך להעיון ולהעמיק מחשבתו ושכלו בענייני הגשמיות שבהם, כאון קינין ופתחי נידה, שהם הם גופי הלכות. ומסע ומתן בשס, חוללי דינו מיגו של רמאות שהיה רמא יכול לטעון, כמעט בלתי אביב שיהיה אצלו אז, הדבקות בשלמות כראוי. להיות מיגו דרמאי, ואני לומד מיגו דרמאי בדבקות, יש אנשים מתנדנדים כל פעם. מתנדנדים. מילא אם אדם מתנדנד בתפילה, מתנדנד. אבל אם אדם מתנדנד, נגיד, בשעה שהוא אומר... יודע, מבטל את החמץ, כל חמירה בחמיה, דייקה ברשותי, איזה וכו', איזה... תגיד כל חמירה, דייקה ברשותי, בנחת, לא צריך להתנדנד בכל חמירה בחמיה. מבטל את החמץ הפנים? או, זה עושה את ההשתדלות, טוב, מבטל את החמץ הפנים. קיבלתי תירוץ, כן. ברוך אתה, אדוני אלוהים, איך לומר, הכל נהיה מדברו. אבל האמת, קניין נשמע פירוש לשם התורה. זה חידוש של חיים וולוז'ין והרב זצ"ל. אפשר לעיין כבר בפרק ב', בפסקה א', בדף שלנו, עניין תורה לשמע לשם התורה. אז זה ממש אותו ביטוי של חיים וולוז'ין.
והעניין, כאן נחזור להם חיים, אחר כך נבוא. כמו שפרש הראש על מאמר בזובר ויצדוק בנדרים, עשה דברים משם פה עולם. עשה דברים לשמו של הקדוש ברוך הוא שפעל הכל למענו. לדבר בהם לשמן, כל דיבוכה ומעשה בדבר התורה יהיה לשם התורה, כגון לידע ולהבין ולהוסיף לקח ולפול ולא לקנטר ולהתגאות. עד כאן לשונו. יש ראש על הדף, מסווה נדרים, יש ראש כפרשן על הדף, לא פוסק, לא רק פוסק, אלא גם על הדף, פרשן. כמו תוספות ראש בעצם, זה נמצא על הדף. אז זה באמת בנדרים, על הדף יש את מה שרב חיים וולוז'ין מצטט. ודקדק, לבאר ראשון לראשונות דרב אליעזר ברבי צדוק, שבעשייה אמר, עשה דברים לשם פה עולם. שזה לשמו של הקדוש ברוך הוא שפעל הכל למענהו. ודיבור אמר, ודבר בהם לשמן, לכן בניין העשייה פרש לשמו של הקדוש ברוך הוא, ועניין לימוד פרש לשם התורה. טוב, אולי נעזוב את זה ונלך לקצת באמת לאורות אורות התורה. למדנו, עוד נלמד בעזרת השם. לא נעבור על כל הפסקאות, אבל נראה פסקה ראשונה, ואולי אחר כך את פסקאות ד' ה' וו'. אומר הרב פסקה א', עניין התורה נשמע לשם התורה, כי מציאות החוכמה הוא רצון השם יתברך שתהיה בפועל. מציאות החוכמה רצון השם יתברך שתהיה בפועל. כלומר, זה עניין של בכוח ובפועל. מציאות החוכמה זה בכוח. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שנוציא אותה אל הפועל, והיא מציאות יותר נחמדה ומעולה מכל מה שאפשר להיחשב. המציאות עצמה. ואין החיזרון כי מצדנו, שמצד היותנו שקועים בגוף, אין לנו מכירים כל עניין גודל וחוזק ועילוי מציאותה. וחוכמת התורה, חוכמת התורה, מה זה חוכמת התורה? זה כבר גילוי. גילוי אלוקי כפי רצונו יתברך, הבא מצד עבודתנו ותלמודנו. כלומר, המציאות הזאת זה מציאות קיימת. אפשר לראות את זה במאמר חכמים, תורה מתה עליה, כשינאי ביקש להרוג את חכמי ישראל, אמרו לו, תורה מתה עליה, אמר, התורה מונחת בקרן זווית, כולה רוצה ליטול, יבוא ויטול. יש מציאות, אתה רוצה, תיקח ממנה, אתה לא רוצה, אל תיקח ממנה. זה המציאות, אז התורה היא מונחת, היא ממתינה לגילוי שלנו, חוכמת התורה, הרי הגילוי הרצוני מצד, מצד עבודתנו ותלמודנו. המציאות הזצ"ל היה חוזר ומדגיש כמה וכמה פעמים, עבודתנו ותלמודנו. מה ההבדל בין זה לזה? חכמים אומרים, ושבתם וראיתם, בין צדיק לרשע, בין עובד אלוקים, אשר לא עבדו. זה השונה פרקו 100 פעמים, ושונה פרקו 100 פעמים ואחד. שזה בעצם חידוש גדול. ושבתם וראיתם, בין צדיק לרשע, עובד אלוקים אשר לא עבדו, מי זה? זה השונה פרקו 100 ו-100 פעמים ואחד. מי ששונה פרקו 100 פעמים ואחד הוא צדיק, ומי ששונה פרקו רק 100, הוא רשע והוא לא עובד אלוקים, בין עובד אלוקים אשר לא עבדו. זובי הקיר, מה נענה? מה נעני וזה? 100 פעמים והוא נחשב לא עובד אלוקים. כן, אז היה הרב צבי יהודה זצ"ל מסביר ש... אני מסביר בעריכות, אני חוזר על ההסבר שראיתי לו כמה פעמים, דמותו לנגד עיניי עכשיו, אני מסביר בחביבות כזאת שיש בתורה שתי מטרות, שני עניינים. יש מטרה אחת להבין, יש מטרה אחת שהיא להתעסק עם התורה, להיות קשור לדברי תורה, עבודה. ומצד להבין, כמה פעמים צריך ללמוד כדי להבין? אז הוא היה אומר שיש בגמרא תנא מיני 40 זימנין ואבא לקמא דמנח בקיסטי. שנה ממנו 40 פעם ואבא לקמא דמנח בקיסטי. אבל בירושלמי יש שנה ממנו 400 פעמים ואבא לקמא דמנח בקיסטי. אז שני דברים יש. א', מה שרב זלמן מוולוז'ין היה אומר על זה. שנה ממנו 40 פעם ואבא לקמא דמנח בקיסטי.
אבל הגמרא במציע, הרי מקשה על הבעיה, שאומר ייאוש שלא מדעת, לא אבי ייאוש. ייאוש שלא מדעת, לא אבי ייאוש. אז למה אם הצמרות מפוזרות, למה הוא יכול לקחת אותם, והלא ידע דנף למיני, הרי הוא לא ידע, אז יכול להיות שזה ייאוש שלא מדעת. אז מה אומרת הגמרא, אדם מסוי, שמשבש כיסו בכל שעה, אז לכן הוא בטוח שהוא ידע שהכסף נפל ממנו. אז אומר דבי מלוז'ין, שתנא מיני 40 סימין, ואבל לי כמעט דמה לך בכיסטי, אבל אדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה. זאת אומרת, זה לא מנך בכיסטי, זהו, סגרתי עניין, תפסתי את הלבנה בחבית, סגרתי אותה והיא ארוזה, מנך בכיסטי, זה לא מנך בכיסטי ככה, מנך בכיסטי, וכל רגע תשאלתי, עשוי זה אדם עשוי למשמש בכיסו בכל שעה. אז זה עניין אחד, אבל אני חוזר לרב ציודה, שהרב ציודה אומר 40 זימנין, ובראשון הכתוב 400 זימנין. אז הוא אומר, תראה, אז 40 זימנין שהוא זוכר, זה גאון אדיר. ו-40 פעם הוא זוכר. קצת סתום, הוא זוכר, צריך 400. אבל מידה בינונית כמה? 100 פעמים. 100 פעמים אדם כבר למד, זה מועיל לו גם להבנה ולזיכרון, שני הדברים. 100 פעמים מועילים לו להבנה ולזיכרון. אז למה הוא לומד 100 פעמים ואחד? הוא גם מבין והוא גם זוכר, שני הדברים. אז למה הוא לומד את 100 פעמים ואחד? עבודה. עבודה. אין... זה לא בגלל שאני, כן, אני אבין יותר טוב, לא אבין יותר טוב, אזכור יותר טוב, לא אזכור יותר טוב. אבל זה עבודה, עבודה שלי. ממש עבודת השם, זה העבודה הגדולה. אז זהו, ואין החיסרון והערים, כן, החוכמת התורה היא הגילוי האלוקי כפי רצונו מצד עבודתנו ותלמודנו. תלמודנו זה 100 פעמים, עבודתנו זה 100 פעמים ואחד. כשאדם עובד, עובד את הקדוש ברוך הוא, כן. וכאן החידוש, תכף שהוא בעצם הנקודה, והנה כל הלומד תורה הוא מוציא מהכוח אל הפועל את מציאות חוכמתה מצד נפשו. ובוודאי אינו דומה האור המתחדש מצד חיבור התורה לנפש זו, לאור הנולד מתחברותה עם נפש אחרת. אם כן, הוא מגדיל התורה ממש בלימודו. וכיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה שיגדיל תורה, דרך הישר שילמד אדם מצד אהבתו את האור הגדול שרוצה השם יתברך בגילוי מציאותו שיתגדל יותר ויותר. וכל שכן לחדש בתורה שהוא ודאי הגדלת התורה ממש באור כפול. אז כאן קצת עוד נקודה. לזכור את תנורו של אחנאי, תנורו של אחנאי, אז מה עמד רבי יהושע על רגליו ואמר, לא בשמיים היא, אמר, סייפה שם, יצב את כל ואמרה, מה לכם אצל רבי אליעזר, שהלכה כמותו בכל מקום, עמד רבי יהושע ואמר, לא בשמיים היא, מה זה לא בשמיים? ריבונו שלו נתת התורה וכתבת אחרי רבים להטות, ואתה לא יכול לפסוק הלכה. אז אמרנו, כמה פעמים, מה הפירוש? זה קצת חוצפה. סליחה, אני נתתי את התורה, אתה תגיד לי מה לעשות עם התורה הזאת? לא, אתה נתת את התורה לנו. וכתבת בתורה אחרי רבים להטות, זאת אומרת, התורה מסורה לנו. ואז מה פירוש? אנחנו מתחברים עם התורה, ואז נוצרת סינתזה בין מה למה? אנחנו והתורה. נוצרת סינתזה. סינתזה בין האדם הלומד לבין התורה הנתונה מסיני. האם הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את החיבור שבני אדם יכולים לעשות עם התורה? האם הוא יכול לעשות את החיבור הזה? הוא כל יכול, יכול הכל, אבל הוא לא יכול, כי הוא יצר בני אדם כדי שהם יתחברו עם התורה, ועד שבני אדם ישראל לא מתחברים עם התורה, אז זה התורה של הקדוש ברוך הוא, אבל זה לא התורה שנתת. לנו אמרת, אחרי רבים להטות. זאת אומרת. אז אנחנו מסכמים. עמד רבי יהושע אגב אמר, לא בשמיים היא. אשכחי רבי נתן אליהו הנביא אמר לו, מה יביא את קודשא בריך הוא באישה איתה? נו, אז מה יביא את קודשא בריך הוא? לחייך ואמר, ניצחוני בניי, ניצחוני בניי. מה פירוש? אתם בניי, אתם צריכים לעזור בתורה. אתם צריכים לפסוק הלכה, אני לא יכול לפסוק לך בהלכה, נקודה. זה מבהיל כמובן. פעם בישיבות היו אומרים, מה מבהיל על הרעיון? אומרים את זה או שכבר לא אומרים את זה? מה?
לא אומרים כבר, מה בילה לרעיון? תתחילו להגיד עוד פעם, נו, הכל משתחזר. שרבי יהושע אומר לקדוש ברוך הוא, אתה לא תפסוק לנו הלכה, אנחנו נפסוק את ההלכה. והקדוש ברוך הוא ככה יחיה ואמר, נצחוני בניי. אז שוב, התורה בנויה מי... אינו דומה, נו, מה נקרא כאן? ודאי אינו דומה, האור המתחדש מזרחי ואור התורה לנפש זו, לעולם מתחברותה לנפש אחרת. זאת אומרת, כל נפש שלה את התורה משלה. ולכן, 70 פנים לתורה. מה שאתה רוצה, תגיד, הכל יהיה בסדר. בסוף תמצא פתרון לכל, תמצא דרך, הכל יהיה בסדר, אין בעיה. 70 פנים לתורה. 70 פנים לתורה זה לא מדויק, כמובן. ודאי שיש 70 פנים לתורה, מצד מה? מצד זה שיש 70 לומדים, כן. 70 לומדים, או הרבה מאוד לומדים של התורה, וכל אחד מציג את הפן שלו, אז יש 70 פנים לתורה, וכולם דברי אמת. וכולם דברי אמת. אני מזכיר שוב את רבי גאון על תקיעת שופר, אלו תוקים כמנהגם, ואלו תוקים כמנהגם, ואין אלו מתאים את אלו, כלומר, אף אחד לא מתאים, אומר, אתה טועה, וכל אחד מפרש את יום תרועה כפי שהוא פרש, זה יסוד גדול שם ברבי גאון, כן. אז כל הלומד תורה מתחבר, ואם כן, הוא מגדיל התורה ממש בלימודו, מגדיל התורה ממש בלימודו. אז מה זה אם כן, לימוד תורה לשמה? לשם התורה. נו, מה פירוש לשם התורה? אני רוצה להתחבר עם התורה מצד נפשי, ומההתחברות הזאת עם התורה, התורה מתגדלת. כי יש עוד פן בתורה שאף אחד לא עושה אותו עדיין על הפועל. כי כל אחד יוצא מצד הנפש שלו, אבל אני, יש לי נפש מיוחדת, אז יש לי פן בתורה, פן אחר בתורה מכולם. כן. סוף הבא אני לומד דברי הראש, תדע הרשב"א. ובכל זאת, כל אחד מבין. לכן הרב אומר, ומכל שכן לחדש בתורה, שהוא ודאי הגדלת התורה ממש באור כפול. אז גם להתחבר עם הראש, להתחבר עם הגמרא, להתחבר עם המשנה, להתחבר עם הראש, להתחבר עם הרשב"א, להתחבר עם הזה, להביא את הסברות, עוד כוח נולד. ולחדש תורה בתורה זה כאילו... זה אור כפול. לא כל אחד יכול לחדש. נכון, לא כל אחד יכול. טוב, אבל... אבל זה בן אורקינוס. שכשבא הורקינוס להדיר אותו מנכסיו, רבי אליעזר הגדול, כן, זה רבי אליעזר בן אורקינוס. בתחילת פרקת דרבי אליעזר מתואר שרבי אליעזר אביו שלח לו לחרוש, ישב ובכה. אמר לו, למה? כי נתתי לו לחרוש בתרשים, אז הביא אותו למקום אחר. ישב ובכה. אחרי כמה זמן, למה אתה בוכה? אמר לו, כי אני רוצה ללמוד תורה. רוצה ללמוד תורה, מה ללמוד תורה? צריך לעבוד. עבודה. צריך לעשות עבודה, מה זה ללמוד תורה? אז, טוב, מה שמע, הלך לישיבה של רבן יוחנן זכאי. רבי אליעזר, זה לא אומר, זה לא אומר, זה רבי אליעזר. מה? זוכרנו, זה כן, אבל זה רבי הגדול, זה אותו תנורו של אחנאי, אם מי זה היה, זה היה הייתי עם רבי אליעזר. זה בנוקנו. בנוקנו, טוב, כן, לא משום מה, זה צריך משהו אחר. אז המדרש מספר שכשבא הורקינוס עלה לירושלים, כדי להדיר את בנו, את אליעזר, זה שהלך לראות תורה, מה יש לו ללמוד תורה? הוא צריך לעבוד, אז הוא הלך עם התורה, הלך להדיר אותו מכל נכסה. ואז הוא ישב בישיבה של רבי יוחנן זכאי. והגיע בן אורקינוס, אמר לו רבי יוחנן זכאי, עמוד על רגליך ותדרוש לרבי בן אורקינוס. תתיירא וזה, בסוף דרש, כתוב שדרש בדברים שלא שמעתם אוזן מעולם. דברים שלא שמעתם אוזן מעולם. אז מה? זה נקודת החידוש. עכשיו יש שם קושי, כי כתוב שרבי אליעזר לא אמר דבר שלא שמע מפי רבו. אז רבי סוכה, וזה המעשה שהשמש, יודע, זה אומר, מה הוא לכסות את הזה בכיסוי, להגיע מהשמש,
אמר לו, לא היו, לא היה שבט מישראל שלא העמיד מלכים וכו'. השמש התקרבה, אמר לו, מה הוא הולך לעשות את הסוכה? אמר לו, לא היה שבט שלא העמיד נביאים מישראל. בקיצור, התחמק. אז בסוף השמש כיפחה, אז הוא שם כיסוי, אסף רבי יוחנן בן הורקנוס, אסף את כליו ויצא. ולא מפני שזה אסור, אלא שלא אמר דבר שלא שמע מפי רבו, והוא לא שמע מפי רבי יוחנן זכאי, לא שמע את האם מותר לחסות את הזה מפני השמש, או אסור לחסות, אמר זה יצא מן התיבה. מצד אחד כתוב שלא אמר דבר שלא שמע מפי רבו, מאידך כתוב שדרש בדברים שלא שמע את המוזל מעולם, אז צריך להחליט האם דורש רק מרבו או לא. שנים רבות התקשיתי בקושייה הזאת ופתרתי אותה. אחר כך ראיתי שגם מצאתי ברב ראובן מרגליות גם ששואל את השאלה הזאת, ואני לא זוכר מה הוא מתרץ, אבל דברים שלא שמעתם או זה מעולם, זה איך רבי אליעזר בן הורקנוס, איך הוא שמע את רבן יוחנן זכאי, מה הוא שמע. כל אחד שומע מרבו, הזכרתי הרבה פעמים שהיינו יושבים אצל הרב ציודה ושומעים בפעם סיפור על הסבא ויהושע זצ"ל, ככה דיברנו, הרב ציודה אמר כך וכך, אני הייתי תלמיד צעיר אבל לא שמעתי שהוא אמר, אז ככה תמדתי, אבל ודאי הוא אמר ככה, הסבא אמר בוודאות, הוא שמע, אני לא שמעתי. טוב, כבר היה מורגל בדבר, מה לשמוע? אז הוא שמע, אני לא שמעתי. מה, כי יש לי לשמיע לא טובה? לא, יש לי לשמיע מצוינת. אבל אני לא שמעתי את מה שהוא אמר. הוא אמר דברים, ורבי יהושע זצ"ל שמע דברים שאני לא שמעתי אותם. אז מה רבי אליעזר בן הורקנוס אמר? הוא לא אמר דבר שלא שמע מפי רבו. ברור. אבל הוא שמע מה שאחרים לא שמעו, ולכן הוא דרש בדברים שלא שמעתם אוזן מעולם. כלומר, רבי יוחנן זכאי אמר, אבל רק הוא שמע אותם, ולא, לא, אחרים לא שמעו אותם, אז הוא דרש בדברים שלא שמעתם אוזן מעולם. טוב, עוד פעם, זה סיפורים על על ענקי הרוח. אמרתי, רבי אליעזר הגדול, אם למישהו קר כאן, אני אומר, קר לך או ש... לא, אני ראיתי שאתה זז בכיסא, אז אמרתי, אולי יקר לך, אז בסדר. אז זה לחדש בתורה. עכשיו, אז מה אנחנו אומרים? להגדיל תורה, ללמוד תורה, זה להגדיל תורה. יגדיל תורה ויאדיר. איך מגדילים את התורה? מה אנחנו עושים כדי להגדיל? אז א', ההתעסקות בתורה, כל אחד מצד עצמו מחדש עוד אור. אינו דומה, איך אומר הרב, אינו דומה האור. המתחדש מצד חיבור התורה לנפש זו, לא מתחברותה לנפש אחרת. אם כן, הוא מגדיל תורה ממש בלימודו. זה נקודה ראשונה. אחר כך, נקפוץ קצת לפסקה ד', כי זה דברים מאוד מאוד... רגע, למה אצלי זה על דף אחד ואצלכם זה על שני? כל אחד בתורה שלו, אני חושב. אני לא דומה דבר, מתחדש. לא, אצלי זה הכל על עמוד אחד. גם אצלך חלק ככה וחלק ככה. טוב, אין עוד דומה כמו שאמרתי, בסדר. אז יש פה בפסקה ד' ה' וו', ד' ה' וו', זה שלוש פסקאות ש... אתמול הייתי בבית כנסת אוהל רבקה, אז התפללתי בו ביהדותי, הזמינו 90 שנה, בסדר, נפגשתי עם כל מיני אנשים, אני את רובם לא הכרתי, אבל מה לעשות, לצערי, הם הכירו אותי יותר. או, הנה הרב הזה, אז כן, אלה גרתם שם, גרתם, כן, כולם, מה לעשות שם, התמונה שלי, מה? זקנים הרבה סיפורים. התמונה שלי מופיעה יותר בקומות, אז לא חכמה שמכירים אותי, אז ניגשו, אבל אני הכרתי אותם, בסדר, התחבקנו חלק מהם, שמחתי לפגוש את ה... כבר הרבה, כבר סבת, אז היה טיגרה, כבר הולכים עם מקל, אני עוד באתי
מאושש, יגיע יום שגם אני לא סתם אליך על מקל, נראה, לכן כבר הכנתי לי את הרב שחר, שהוא לא הרבה שנים עד שהוא ילך עם מקל, אז זה בסדר. בכל אופן, למה הזכרתי את הכנסת, רציתי לספר על אחד מהדברים עשיר בכנסת ישראל. טוב, התחלתי לספר משהו, אבל אני לא זמן, אני טקתי חוטה. אולי כל אחד בתורה שלו, זה עם אלת הזקן שהעומד. כן, אבל למה זה קשור שם לבית כנסת עוד רבקה, אני לא זוכר. כי היה טעו שהיה עומד וקטע תורה. לא, זה היום בבוקר אמרתי, כן, אבל אני לא זוכר למה, לא משנה, אם אני אזכר, אם אני אזכר, אז אני אגיד לכם, היה לי משהו לומר את זה. בכל אופן, אחד מהדרכים של עסק הדורה, נראה בעסקה, הזכרתי ברב אוידן, זה מה שאמרתי עכשיו, הזכרתי. אז מישהו הזכיר לי, אתה זוכר שזה, זה מי, אבי זיכרונו לברכה, היה לו זמן קבוע אחרי התפילה, אחרי הסעודה בשבת, היו מתכנסים נערים אצלנו בבית, היו לומדים פרקי אבות ועוד כמה דברים. הלימוד הראשון של רב עודד וולנסקי, את שמו אתם מכירים, הר המור וזה, הלימוד לא ראשוני, הוא למד בבית ספר לא דתי. כי ההורים שלו היו הורים פשוטים, אמרו, הוא צריך ללמוד יותר ברמה, בבית ספר דתי זה פחות ברמה, אז הוא למד ספר לא דתי. הוא היה דתי, אבל היה זה, באמת, מה זה, הכניסה שלו לתורה, זה היה שולחנו של אבי, זכרונו לברכה. שם הוא נכנס לתורה. אז בואי דד, יש לו ספר לסדר הפסקאות באורות התורה. מכירים את הספר הזה או לא מכירים? הספר ראשון שהוא כתב לסדר הפסקאות. קצת כבד כדרכו, כל... כבדה מאוד, אבל לסדר הפסקאות. ופה יש ממש סדר פשוט, שגם הרב צודו זה עומד עליהם, דלת אין דבר זה סדר, לראות את הסדר. שסדר זה השידור של הרב ציודה. אז נראה, נתחיל בדלת. אחד מהדברים של עסק הדור לשמה הוא להעשיר את כנסת ישראל בכוחות רוחניים גדולים. עוקבים מה שמתרבה אור התורה ועימה חיבתה וכבודה בלב אחד מישראל, הרי הכוח היסודי של האומה מתחזק ומתאמץ. אחד מהדרכים של עסק התורה לשמה, להעשיר את כנסת ישראל. אם אני לומד תורה, אני מבניה של כנסת ישראל, חברים יקרים, אתם יודעים איזה משפט עיקר ערך זה לומר, כל אחד מאיתנו יכול לומר, אני מבניה של כנסת ישראל. זה מיד מרים אותנו לפסגות ענקיות, להיות אחד מבניה של כנסת ישראל. וכשאחד מבניה עוסק בתורה ומרווה את עצמו מכנסת ישראל, להעשיר את כנסת ישראל בכוחות רוחניים גדולים, והתורה כולה, מה היא? התורה היא ניתנה בצורתה היסודית לכנסת ישראל. זה לא בפרק, פרק א' אולי באורות התורה, אבל ממש בפרק א', פסקה ב', בהתגלותה נמוכה היא תורה שבעל פה מתורה שבכתב. תורה שבכתב מרוממת יותר, נמוכה היא תורה שבעל פה, אבל בצורתה הפנימית התורה ניתנה לישראל בשביל סגולתם הפנימית העליונה, הרי גרמה סגולה אלוקית גנוזה זו להופעת תורה מן השמיים עליהם, ונמצאת עליונה תורה שבעל פה בשורשה משורש תורה שבכתב. למה ניתנה תורה לישראל? בגלל הסגולה הזאת של ישראל. מה שכתוב במדרש רבה, מחשבתם של ישראל קדמה לכל דבר. שבעה דברים קדמו לעולם. אבל מי קדם לקדם לקדם? ישראל. מחשבתם של ישראל קדמה לכל דבר. אז למה ניתנה תורה לישראל? למה ניתנה תורה שבכתב? בגלל ישראל, בגלל כנסת ישראל. כנסת ישראל חביבים דברי סופרים יותר מדברי תורה. טוב, תודה רבה. מהספרייה? תודה. אומר הרב, אם כן, אחד הדרכים של עסק התורה לשמה הוא להשאיר את כנסת בכוחות רוחניים גדולים, כל מה שמתרבה אור התורה, ואם אנחנו חיבה אותה בלעדי אחד ישראל, הרי הכוח הסודי של האומה מתחזק ומתאמץ, והנשמה הפרטית, הפועל ברם משתלמת, וכו'. אז זה אחד מהדרכים להשאיר עסק התורה. כלומר, מה המגמה שלנו? תורה לשמה, צריך בכוונה, מה הכוונה? להעשיר את כנסת ישראל.
פסקה ה', זה אחד מהדרכים. פסקה ה', כשלומדים תורה לשמה, עושים חסד עם כנסת ישראל. רוח האומה מתחזק על ידי מה שבניה מתפרנסים בבני הסלמה הרוחנית. והתורה כולה היא מלאה רוח ישראל. זה קצת המשך, עם עוד איזה התקדמות. פסקה ו', יסוד תורה לשמה הוא הברת כוחה של כנסת ישראל. יסוד תורה לשמה. כלומר, מה ההבדל בין פסקה ד' לפסקה ו'? זה אחד מהדרכים, יש עוד דרכים, אבל יסוד, זה הדרך להעשיר הגברת כוחה של כנסת ישראל. כלומר, מי זה? זה חיבור של אורות, אורות התשובה ואורות התורה וכל המרחב הגדול הזה שהרב נצל, זה שיטה, נזיר ואורות הקודש, בהקדמה, מדבר הרבה על השיטה, שיטת הרב. מה זה שיטה? זה תורה שלמה. מה זה תורה שלמה? תורה יורדת מן השמיים. למה יורדת מן השמיים? בשביל ישראל. אנחנו שואפים להתקשר עם כנסת ישראל. ולהתקשר עם כנסת ישראל זה להתקשר עם התורה. וככל שנתקשר עם התורה יותר, נתקשר עם כנסת ישראל יותר. ונעשיר את כנסת ישראל. אז תורה לשמה, מה למדנו בזה? להגדיל תורה. להגדיל תורה זה להגדיל בעצם את מי להגדיל? את כנסת ישראל. להגדיל את כנסת ישראל זה להגדיל תורה. זה המשמעות. כמובן, מתי אפשר לדבר על להגדיל את כנסת ישראל זה להגדיל תורה? אפשר לדבר בארץ ישראל, בתהליכי הגאולה, בחוץ לארץ, כנסת ישראל כציפור נודדת מנקינה. כציפור נודדת מנקינה. רב חיים מוולוז'ין לא יכול לדבר על זה, הוא מדבר על העשרת התורה, הגדלת התורה. אבל הרב יורד פה לעומק התורה, אומר להגדיל תורה זה יסוד תורה לשמה או הגברת כוחה של כנסת ישראל. אני נמצאת גנוזה בקרבנו, וכל מה שנוציא לפועל יותר רגשות מגדילים את התורה עצמה, שהיא רוחניות החיים המתאים של כנסת ישראל. זו פסקה ו', הצפונה בנו וחבויה בכל, הצפונה בכל פרט מפרטיה. זאת אומרת, אז יש את המאמר שבריחו ואורייתא, כנסת ישראל, חד. בסדר, זה בערך. זה לא בערך. קודש הבריחו, אורייתא וקודש הבריחו, כנסת ישראל, חד, זה חד ממש. אני חושב שלא דיברנו אף פעם על כנסת ישראל, אבל זה, מה שאני רוצה לומר זה, קודם כל, בתפילות שבת. בתפילות שבת יש דבר מיוחד, תפילת שוני בין תפילת ליל שבת, שבת בוקר ומנחה. אין עוד דוגמה באף יום בשנה שינוי בין מנחה שחרית וערבית שחרית ומנחה. שזה תפילות שונות. כל ימות השנה אחרים חוץ משבת, תפילות זהות. ערבית שחרית ומנחה תמיד זה. בראש השנה, ביום כיפור, בחגים, וזה תמיד ערבית שחרית ומנחה, אותם תפילות. אותה תפילת עמידה, לא מוסף, מוסף כל חג עם המוסף שלו, אבל ערבית, שחרית ומנחה, אותה תפילה, בשבת שונה. מדוע בשבת שונה? בשבת אנחנו, השבת היא רחוקה מאיתנו, השבת היא באה ממקום גבוה מאוד, לאט לאט עד שמתחברים לשבת, אז זה לוקח זמן. אז בתחילת השבת אנחנו, ואתה קידשת את יום השם לשמך, תחליץ את מה שאמרת, מעשה בראשית, היכולה שלה מארץ, רחוק ראות, אתה קידשת את זה, זה. בשבת בבוקר, כבר שבת היא מתן תורה. ישמח משה במתנת חלקו. כי עבד אמן קראת לו, והשבת היא רטוב בתורה שמרת שבת, וכן כתוב בזכר, ושאמרו בני ישראל את השבת. שזה כבר הרבה יותר קרוב אלינו. ובמנחה של שבת, אמרתי את זה הרבה פעמים, אני לא יודע מה בחורים זוכרים, זוכרים, ואמרתי על בא בו ובא ובא, ובא זה בשבת, בו זה בשבת קודש, ובם זה בישראל. ולכן אני מתרעם על רינת ישראל ועל כל הסידורים החדשים ששינו וקלקלו. מנחילנו שבאלוקינו, באבו ורצון, שבת קודשך ביחיד. ואנו חובם ישראל מקדשי שמך. בם בעצמם. וכל תפילת מנחה של שבת היא מיועדת לזה שישראל נחים בעצמם. אמרתי, גם הפסקה הראשונה, שלא מזכירים שבת בכלל.
לפני האלוקינו ואלוקי אבותינו. שבת, לא נזכיר אותם, יש שבת. אתה אחד, יש שמך אחד. לא משנה, נוסח ספרדים, אשכנזים ואותו, אותו זה. אתה אחד, יש שמך אחד. ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. ישראל. ישראל, כנסת ישראל, של פה. תפארת גאולה ותכת ישועה. יום מנוחה וקדושה, לעמך נתת. יום, אחד הימים, מנוחה וקדושה. שבת. יום מנוחה וקדושה. לעמך נתת, מתנה. רם יגיד, סוגרן, יקור נמוכו, נוחת עבר ודבר, נוחת אמונה, שלום ושעה. מנוחה שלמה שאתה רוצה, יכירו בניך וידעו. כי מאיתך היא מנוחתם, ועל מנוחתם יקדישו את שמך. על מנוחתם, זאת אומרת, המנוחה היא של מי? יום מנוחה קדושה, מתנה לעם ישראל. אז לכן, באמת, בסיומת, הנחילנו שבת קודשך, וינוחו בם ישראל עצמם, כי הם מתאחדים בשבת. אז אני חוזר ל... כתוב בטור שלושה מעידים זה על זה, כתוב סימן אשת הליבט. ישראל והקדוש ברוך הוא מעידים על השבת. השבת וישראל מעידים על הקדוש ברוך הוא. מי נשאר? השבת וישראל מעידים על הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא והשבת מעידים על ישראל. שלושתם זה חוט משולש שכולם אחד. וזה דבר דומה למה שהרב כותב פה על כנסת ישראל ועל התורה. מגדילים את כנסת ישראל, מגדילים את התורה. כי כל התורה כולה היא בעצם כנסת ישראל. כנסת ישראל כולל את הכל. וחייתא וקודשא בריך הוא וישראל, וכנסת ישראל אחד. איך להבין? אז אולי שבוע הבא. בסדר, אז אם תזכירו לי, אז נלמד באמת על כנסת ישראל. כי פה הרבה עוד התורה מאוד מאוד מדבר על השרת התורה והשרת כנסת ישראל. אז ננסה קצת לפענח מה זה כנסת ישראל. טוב.